הבטחת משהו, אתה לא מקיים, תראה, אתה גורם פה לבלבול, לדיסהרמוניה, אנשים מאוכזבים, בוא נעזוב שנייה את החיצון, בוא נתמקד שנייה בפנים. מה הנזק שנוצר לאדם שלא עומד במילה שלו? זה נזק ברמה נשמתית, מהותית או רוחנית, וכדאי להבין את זה, כי ברגע שמבינים את זה, אז זה גם מתקשר לנו לסליחה של אלול. זה מתקשר לנו לעניין הזה שאדם רוצה לדעת את החטאים שלו, רוצה לדעת את החושך שלו, רוצה לדעת איפה הוא לא עמד במילה שלו, רוצה להשלים את כל החלקים האלה. כי הוא מבין שהם אלה שמרחיקים אותו מהמהות שלו. כל פעם כשאנחנו מתנערים מהאחריות, אנחנו בעצם מתנערים מהחלק המהותי